כל העולם עוקב אחריה, ולי קצת בא להקים ממנה, אבל אם היא בכלל תגיע, ובממדים שמחכים לה, דני רופ, חזאי ערוץ 10, מה העניינים? אהלן, מה נשמע? בסדר, תגיד, האמריקאים עושים סתם רעש, או שבאמת צריך לפחד מסדר? אמריקאים, תחשבי עלינו, כשיש גשם מקומי בשבת. כן. מה, ראית כותרות ביום חמישי בעיתונים שלנו, על הגשם שהיה בשבת? כן. שערה בדרך, כן. חורף סוף סוף בא. אבל לא ביטלו טיסות. לא קלעו אנשים בניו יורק. אז בארץ, בואי נגיד, שימי עוד טיפה זה, היו מבטלים טיסות, גורמים להיסטריה, וזה טבעה של התקשורת, וזה התקשורת המודרנית, גורמת לנו לדבר ברגע זה אפילו. כי אני חושב שגם אם הייתי יודעת שיש שערה, אבל אם זה לא היה כותרת בידיעות, לא יודע אם היא מדברת איתי היום. אני חייבת להגיד לך שכש, אתה יודע, אני רואה את זה מכאן, ומדברת עם אנשים שנמצאים בניו יורק, וזה קצת מזכיר לי את מה שאנשים חושבים עלינו, על מה שקורה במזרח התיכון. אני לא חושב שזה עדיין, אין שם כלום עדיין. אנחנו נמצאים שם ביום שני בבוקר. כן. הסופה הזאת אמורה לפגוע בחופי מזרח ארצות הברית היום בערב לילה. Mm-hmm. מה שיש כרגע שם זה רוח היא מתגברת והרבה גשם. ואנשים קצת, מי שלא מבין בעניינים האלה וקורא רק עיתונים או קורא תקשורת, אז הוא לא בדיוק יודע למה לחכות. כי יש כמה דברים בסופה הזאת שצריך להבין. סופת הוריקן יש לה, זו סופה ענקית שנוצרת מעל מים גדולים כמו האוקיינוס האטלנטי, לכן פה אין לנו סופות כאלה, אין לנו מספיק ים גדול. היא נוצרת כשהים חם, וזה סוף עונת הים החם בארצות הברית, במזרח ארצות הברית, האוקיינוס האטלנטי. ויש לה 5 דרגות, כשהיא בדרגה אחת, היא בדרגה המינימלית שלה, זה עדיין סופות שאנחנו לא, גם דרגה אחת אנחנו לא ראינו מעולם בארץ, משהו קרוב לזה. זאת אומרת שהלחץ במרכז מערך הסופה הזאת הוא מאוד מאוד נמוך, הוא שואב אליו המון המון רוח, וזו דרגה אחת, זה רוח של 150 קמ"ש, 180 קמ"ש, כשמדברים על דרגה 5, הסופה היא הרסנית, והיא יכולה להגיע רוחות ל-400 קמ"ש, וזה מה שפגע בניו אורלינס. Okay. רק לסבר את האוזן, הסופה הזאת, סנדי, היא כרגע בדרגה 1. כשהיא תפגע בחוף, היא בכלל לא תהיה הוריקן, היא תהיה סופה טרופית. Okay. זאת אומרת, זו דרגה אחת פחות מהוריקן, okay. שעדיין זה משהו שלא ראינו מעולם בארץ. אבל אז למה עושים מנה כזה סיפור גדול? יש כמה נקודות. א', כדי להשכיח את הבחירות? לא, יכול להיות שפוליטית כן. Okay. אבל קודם כל, הגודל שלה. Okay. היא סופה ענקית. היא מסתרעת על פני שטח רחב ביותר בכיסוי עננים וגשמים, שזה משהו באמת יוצא דופן. הדבר השני, הלחץ במרכז שלה הוא הנמוך ביותר שהיה אי פעם במזרח ארצות הברית, שזה מראה משהו שהסופה הזאת היא רצינית, והיא באמת עמוקה ובעלת משמעות. הדבר השלישי זה המקום שבו היא תפגע. כי אם היינו לוקחים את סנדי, והייתי אומר לך שהיא הולכת לפגוע בלואיזיאנה, או בדקוטה, או בניו מקסיקו, אנחנו לא היינו מדברים ברגעים אלה בשיחה הזאת, כי ברגע שהשילוב של שערה, יחד עם המילה ניו יורק, וושינגטון, בוסטון, פילדלפיה, זה כבר מדבר worldwide, זה כבר מדבר על מלא אנשים בעולם, במיוחד שהסופה הזאת מכסה אזור מאוד מאוד רחב. יש עוד אלמנט אחד מטאורולוגי יותר, שצריך להזכיר אותו, שבנוסף לסופה הזאת שבאה מהים, בתזמון הכי גרוע שיש, גם מגיע אוויר קר מצפון, ופוגש את סנדי בדיוק כשהיא נכנסת ליבשה. וכשהסופה הזאת הטרופית, שבאה עם לחות מהים, פוגשת אוויר קר שבא מצפון, זה אומר שסנדי מתחזקת, במקום שהיא תחלש על היבשה, היא יכולה להתחזק מבחינת כמויות הגשמים. זאת לא שערה של רוחות, למרות שהרוחות יגיעו ל-130-140 כמה, שזה לא נורא, זה לא אסון. הבניינים בניו יורק לא ייפלו. לא ייפלו. אבל מה שכן, סירות יתהפכו וינזקו. אנשים שגרים על קו המים, לונג איילנד, כל המקומות שגרים, ניו ג'רזי על החוף, כל החופים שפונים אל סנדי, ולרוחות שלה, במיוחד אלה שבאים מרוחות שבאות מדרום, דרום מערב, כל האזורים האלה, אנשים יכולים לחזור לבתים שלהם ולמצוא שם הריסות בבתים, בבתי החוף, ולמצוא סירות שנעלמו, התהפכו וטבעו, או עצים שנפלו על מכוניות וכו'. אלה דברים שיכולים להיות. החשש הגדול ביותר זה מים. זה הצפות גם מהים, שזה הכי מסוכן, הגלי ענק, וגם הכמויות גשם שמעריכים ב-300 עד 500 מילימטר גשם, שזה ממוצע לתל אביב לשנה שלמה, שירדו מהסופה הזאת. ולכן כל זה, כל הנתונים האלה שאמרתי לך ביחד, ובעיקר העובדה, אני חושב שזה בניו יורק ווושינגטון,
זה גורם לכל העולם לעקוב אחרי זה, זה גורם לזה שאין מסחר בבורסה, שאין רכבות, שכל התושבים ברחו, שחברים שלי בארצות הברית, ודיברתי עם רבים מהם, לא הלכו לעבודה היום, ונשארו בבתים, ואגרו אוכל, וכל הדברים האלה. כן, זה בדיוק העניין. סנטי היא בעיקר טובה לבעלי הסופרים, שהרבה אנשים באים ומתכוננים ומרוקנים שם את הסופרים. יש הרבה אנשים שמרוויחים מסערה כזאת, בעיקר אובמה. אם באמת הסופה תהיה הרסנית, או תעשה הרבה נזקים, הוא תמיד יכול להגיד, התכוננו בזמן, בזכות החזאים, אני שוב נשיא ארצות הברית. טריק שיווקי ופוליטי. יפה, בתזמון מצוין לאובמה. לגמרי, אז בואו נדבר קצת על מה קורה אצלנו, עונת מעבר משוגעת. זה מדהים, עונת מעבר משוגעת, אבל בחוץ 30 מעלות, ביום חמישי 33-34 מעלות. חום קיצוני, היה לנו יום אחד של גשם. גשם מאוד אופייני לסתיו. ומלא מלא ברקים. מלא ברקים מאוד אופייני לסתיו. שוב מאותה סיבה שאמרתי לך קודם, ים חם, אוויר קר יחסית בשכבות הגבוהות, מתנגשים, ברקים ואקשן במזג אוויר. זה גם הביא גם גשמים יפים, 50-80 מילימטר, בהרבה מקומות בצפון מישור החוף, בדיוק במקומות שזה קורה, אבל זה לא חורף, ואנחנו רחוקים עדיין מהחורף. אז מתי הם יבואו? חורף רשמית ב-21 בדצמבר. תופעות של חורף יכולות לבוא קודם. כרגע מה שרואים בחוץ, רוח מזרחית, יובש וחום, אופייני לעונת מעבר, וזה יכול בשנייה להתהפך. בינתיים, עד תחילת השבוע, זה מה שיש. יש מזג אוויר חם ויבש, עם ים שטוח. מי שאוהב ים, זה הזמן עכשיו לטובי סתובב על החוף, זה פשוט תענוג. ים מדהים. בסדר, אוקיי, אז אנחנו נחכה לחורף. זאת אומרת, אני לא מתה על החורף, ואני יודעת שגם אתה לא. אני ממש לא. אני מחכה לחורף מקצועית, אבל אישית ממש לא. בדיוק. דני רופ, הייתי רוצה לסיים עם סנדי, אבל אני ממש לא מסוגלת לשמוע את השיר הזה, מרוב שאנשים העלו אותו לפייסבוק שלהם. כל היום אנשים את מה זה מפייסבוק. סנדי מגריז, בוודאי. אז אנחנו נסיים עם טריין ו-50 ways to say goodbye. דני רופ, תודה. תודה, ביי ביי. יאללה ביי.